אתמול גמרתי סיפור על הסוהר אקו, איילה בין החומות. על הסיפור הזה הזעתי הרבה זמן, ואני יודע אם יש בו אומנות. איילה בין החומות מסיפורי חיות הסוהר. לבלומה, אחותי האחת, עם דמעותיה השקטות באסונות חיי הפרטיים והציבוריים. תוך הרהור נשמעו צעדים כבדים. בהתקרבם עוד, לאט לאט, מי שהיה הנאשם השלישי, הכינוי של אבא בפרשת רצח ארלוזרוב, הרים ראשו, פקח עיניו וראה אסיר הולך ובא, לכשהוא נושא ערימת ירק מתחת לבית שחיו. האסיר התקרב לחומה והפקיר את הירק בזריקה למטה, לעבר השני של החומה, לתוך התהום היבשה והמוצלה. לאחר עשותו זאת, חזר, הלך לו, מבלי להתעניין כלל וכלל בגורל עשבים אלה. אכן, אדישותו של האסיר האלמוני לא נדבקה במי שהיה הנאשם השלישי. הוא השעין את כפות ידיו על החומה, כופף ראשו אל מעבר לה ויבט למטה. לעיניו נתגלתה התעלה הצרה הסגורה בשני חופים גבוהים של חומה מול חומה. תעלה זו מימים עברו, ימי ריצ'ארד, נפוליאון ואיברהים. היא הייתה בוודאי מלאה מים, ועכשיו מים אין בה. אבל קוצים וירק חום יש בה. וערימת העשב הירוקה, שעוד לפני פרק זמן קצר ביותר, נמצאה ברשותו של אסיר אחד בדמות בן אדם, טופלה עכשיו על ידי אסיר אחר ודמות איילה לו. האיילה עמדה על יד הערימה בפיסוק רגליה הקדמיות, לכשצווארה כפוף על הערימה וראשה נתון בה. הנאשם השלישי הביט מלמעלה על האיילה מתוך עצירת נשימה, לבל תיבהל ותקפוץ לאורך התעלה ותעלה מהאופק שברשות עיניו. גבה הקדמי של האיילה נמוך וצר כלשהו בהשוואה לחלק ההולך ומתרחב החל מכתפיה עד למקום שמתחת לו נמצאים השורשים של רגליה האחוריות. הגב של האיילה ממבט מלמעלה מזכיר סירה על החוף לכשהיא הפוכה ונשענת על ארבעה זרדים דקים. ובשעה שראש האיילה היה שקוע בערמת הירק, הרי בקצה השני של גופה קשקש להנעתו זה שהטבע חנן בו את האיילה ביד זעומה, אך ורק כדי לצאת חובת זנב. את המנוחה שהייתה נסוחה בחול השבית גרגר אבן קטן, שנשמט מעל החומה בגלל לחץ כפות הידיים של האסיר. האבן התגלגלה למטה, אל אותו המקום שבו היה שקוע מבטו של מי שהיה הנאשם השלישי. עוד לא הספיק הגרגר האבן לקנות לו שום מנוחה, שוב מנוחה נצחית בחיק הקוצים, והנה המנוחה נגזלה מהחיה שעל ערימת הירק. האיילה נרתעה וקפצה ממקומה. אם לדון על אותו המרץ שבריצה, שהתגלה לפתע פתאום בכל הווייתה, אפשר היה לטעות ולחשוב שעליה לעבור בטיסה אחת לכל אורכה של ערבת הירדן. לרגע קטע אתה האיילה. גרגר האבן שנפל לא התכוון לסכן את חייה. ולכשחזרה מקצה התעלה השני, הרי בהליכתה אפשר היה להיווכח שרק זמן קצר סברה שהיא במרחבי הערבה. עכשיו, שוב חזרה לעולם המוחשי שבו היא נמצאת סגורה בין החומות. האיילה עזבה את האבנים עם שלוותן ואדישותן הקרה הנצחית, והתחילה להתהלך לאורכה של התעלה הלוך ושוב, כאסיר זה שהוכנס ממדבר יהודה לתא בין החומות אשר בעיר זו שעל שפת הים. שירה היא אני
אליקים רובינשטיין, המשנה לנשיאת בית משפט העליון בדימוס. שולי מועלם, חברת הכנסת לשעבר. אריה מועלם, סמלכל משרד הביטחון וראש אגף משפחות הנצחה ומורשת. בני משפחת אחי מאיר היקרים, זאבה, יעקב ויוסי, המשמש גם בתפקיד יושב ראש מכון ז'בוטינסקי בישראל. הרצי מקוב, מנהל מרכז מורשת בגין. אליעזר פיינשטיין, אחיינו של מאיר פיינשטיין ויושב ראש עמותת נאמני מורשת אסירי המחתרות ירושלים. דוקטור אופר בורד, מנהל יחידת המוזיאונים. פרופסור אמיר גולדשטיין, קהל נכבד, ערב טוב. שמי הדר כמון ואני רכז את ההדרכה כאן במוזיאון. תודה רבה ליורם תמיר, מנהל מוזיאון אסירי המחתרות ירושלים, שפתח את ערב ההשקה בקריאת קטעים מהסיפור איילה בין החומות. אותו כתב אבא בכלא, כפי שהוא בעצמו מתאר ביומן. אך הוא אינו מהווה חלק משש המחברות היוצרות את היומן. תודה מיוחדת גם לרקליה, שריגשה אותנו בביצועה לשיר ציון הלא תשאלי לשלום אסירייך, שכתב רבי יהודה הלוי והולחן באופן החודר את הלב על ידי נורית הירש. קהל נכבד, צוות מוזיאון אסירי המחתרות ירושלים גאה לארח במשותף עם מכון ז'בוטינסקי בישראל את ערב השקת הספר אבא אחי מאיר, איילה בין החומות, יומן המשפט והסוהר 1934-1935. הספר שיצא בהוצאת מכון ז'בוטינסקי. את היומן ערכה והגיע. הבת הבכורה זאבה, זווידוב אחי מאיר, בהשתתפותם של שני הבנים יעקב ויוסי. היומן נכתב על ידי אחי מאיר שישב כאן בבית הסוהר הבריטי המרכזי בשנים 1934-1935. בשל התנגדותו לכובש הבריטי הזר ומנהיגותו בתנועת ברית הבריונים. אחי מאיר כתב את קורות השנתיים הקשות שעברו עליו בין הכתלים, שהם אותם כתלים שאנחנו חוגגים היום ביניהם את ערב השקת הספר.
קטעים מהיומן התפרסמו כבר בשנת 1946 בספר המוכר רפורטאז'ה של בחור ישיבה. פרסום היומן בשלמותו משלים את החלק שפורסם. הוא בעל חשיבות רבה להבנת תולדות המאבק להקמת המדינה בהיבט הייחודי של בתי הכלא. צוות המוזיאון עוסק רבות בחומרים המתעדים את ישיבת אסירי המחתרות, ההגנה, האצ"ל והלח"י בבית הכלא המרכזי בירושלים, ובשאר מתקני הכליאה הבריטים כדוגמת מחנות המעצר. בין החומרים שבהם אנחנו משתמשים, יומנים, מכתבים וזיכרונות. היומן שכתב אבא אחי מאיר בבית הכלא מהווה חלק מקבוצה זו. ייחודו בשנים המוקדמות בתולדות הכלא בהם הוא נכתב, תקופה שבה אסירי המחתרות היו בודדים, בהיקף הרחב של הכתיבה ובמגוון הנושאים שהעסיקו את אחי מאיר. מדובר במסמך יוצא דופן שמתאר את בית הכלא מנקודת מבטו של אינטלקטואל, המשלב את הידע הרחב, העמוק ויוצא הדופן שלו במגוון הנושאים ובהם גם תיאורים נוקבים של חיי הכלא. את דמותו הייחודית, המרתקת והכואבת של אחי מאיר ואת מאפייני התקופה, יתארו בני המשפחה ופרופסור אמיר גולדשטיין. קטעי הקריאה שאותם בחר ואף הקריא יורם תמיר, מעלים בערב זה את קולו האותנטי של אחי מאיר, שעובר את מחסום הזמן ונוטע בנו תחושה שהוא יושב כאן בינינו היום וחוגג יחד איתנו את השקת הספר. אני מתכבדת להזמין את אריה מועלם, סמנכ"ל וראש אגף משפחות הנצחה ומורשת במשרד הביטחון, לברך. אריה יאלץ לעזוב אותנו בסוף הדברים, הוא ישתתף בטקס הנצחה לחללי קהילת המודיעין. ערב טוב. בני משפחת אחי מאיר היקרים, זאבה, יעקב, יוסי, שהוא גם יושב ראש מכון ז'בוטינסקי, ידידי יוסי, כבוד השופט אליקים רובינשטיין ורעייתו, חברתי שולי מועלם, חברת הכנסת לשעבר, הרצל מקוב, יושב ראש מרכז מורשת בגין, מר אליעזר פיינשטיין, אחיינו של מאיר פיינשטיין, ויושב ראש עמותת נאמני מורשת אסירי המחתרות כאן בירושלים, ידידי דוקטור עופר בורד, מנהל יחידת המוזיאונים של משרד הביטחון, מנהל המוזיאון כאן, מר יורם תמיר, פרופסור אמיר גולדשטיין, מכובדיי כולם. אני מתכבד להביא את ברכתי וברכת משרד הביטחון בהשקת ספרו של אבא אחי מאיר. איילה בין החומות, יומן המשפט והסוהר, 1934-1935, בהוצאת מכון ז'בוטינסקי. כידוע, אבא אחי מאיר היה ממנהיגי הרוחנים של התנועה הרוויזיוניסטית, תנועת ביתר, ואחד המשפיעים ביותר על מחתרות האצ"ל והלח"י. אחי מאיר היה דוקטור לפילוסופיה, עיתונאי, פובליציסט, היסטוריון וסופר. אבא אחי מאיר היה מהראשונים שהרימו את נס המרד נגד השלטון הבריטי באופן גלוי ואקטיבי, כאשר הוא מקים בשנות ה-30 את ארגון ברית הבריונים. בריאתו, בריון, אינה מילת גנאי, אלא כולה שבח. הבריונים, במשמעותם לוחמים, מגיני הבירה, היו גיבורי המרד נגד הרומאים, והם שלתפיסתו יביאו את הגאולה בדור הנוכחי. לאחר רצח ראש המחלקה המדינית של הסוכנות היהודית, הדוקטור חיים ארלוזורוב, ב-16 ביוני 1933, נעצר אבא אחי מאיר לתקופה ארוכה כחשוד במעורבות ברצח. אך לבסוף, זוכה מכל אשמה. מיד לאחר מכן נעצר בשנית, הוא עמד לדין כמקים ארגון המחתרת ברית הבריונים ונדון ל-21 חודשי מאסר. כאן בכלא המרכזי בירושלים, בו אנו מתכנסים היום, ישב אבא אחי מאיר עד אוגוסט 1933, וכאן כתב מדי יום את יומן המשפט והסוהר, שפרקים ממנו פורסמו במהלך השנים עד שזכו כעת לצאת במהדורה השלמה שלכבודו ולכבודה התכנסנו כאן היום. הלך הרוח שביטא אחי מאיר היה של נכונות ההקרבה, הוויתור על העתיד האישי למען העתיד הלאומי. במאמריו ציין שאין טעם להקים יישובים עבריים אם אי אפשר להגן עליהם. הוא הגיע למסקנה שאין עתיד ואין תוחלת לעם ישראל בלי כוח צבאי מאורגן, מיומן ומאומן. ו-
ולפיכך, מסירות נפש בהקמתו של כוח זה ובביצוע משימותיו היא הכרח המציאות ההיסטורית, כדברי המנון ביתר, כי שקט ורפש, הפקר דם בנפש, למען ההוד הנסתר, למות או לכבוש את ההר, יודפת מסדה ביתר. או, כדברי אחימאיר, אשרי הדור שזכה לכך, אשרינו שזכינו, ברוך שהחיינו וקיימנו והגענו. אני שוב מתנצל שאני נאלץ לעזוב, אני אמור להשתתף בטקס לזכרם של חללי קהילת המודיעין. ערב טוב לכולם. תודה רבה, אריה. אני מתכבדת להזמין עכשיו את אליעזר פיינשטיין, אחיינו של מאיר פיינשטיין ויושב ראש עמותת נאמני מורשת אסירי המחתרות ירושלים. ערב טוב. כבוד השופט רובינשטיין, חברת הכנסת מועלם, אין מקום ראוי יותר להשקת ספרו של אבא אחי מאיר מאשר המקום הזה. כאן, בגזר דינו נכתב, שהוא נידון לחודשי מאסר בג'רוזלם טאוור. אנחנו נמצאים כרגע בג'רוזלם טאוור, על פי השלטון הבריטי. ג'רוזלם טאוור, בית הסוהר המרכזי בירושלים. כאן מאחוריי, אחרי 12 שנים, התפוצץ הדוד שלי, מאיר פיינשטיין. כאן בתא הגרדום. בזמן המשפט הוא עמד פעמיים. בפעם הראשונה הוא הקריא את נאומו לשופטים שבו הוא כופר בזכותם לשפוט אותו. פעם שנייה, וזה הופיע בכל העיתונים של אותה תקופה, הוא ביקש לחקור שוטר בריטי ששמר עליו והביא אותו מבית המעצר לבית הסוהר. בחקירה הוא אמר לו, אתמול השארתי אצלך ברכב ספר. היום קיבלתי אותו ויש עליו ציור. מי עשה את זה? בפרוטוקול המשפט באנגלית כתוב במפורש שהשוטר אומר אינני יודע. ואז ביקש נשיא בית המשפט, קולונל קופר, את הספר. והסתכל ואמר, זה לא יכול להיות, יש פה צלב קרס. הדוד שלי ענה לו, היטלר מת מזמן, אבל עושי דברו וממשיכיו חיים ביניכם. הספר היה הספר שהדוד שלי קיבל מאחיו, רפורטאז'ה של בחור ישיבה מאת אבא אחי מאיר, ובזה סגרתי את המעגל האישי שלי כאן. מכובדיי, אני בראש עמותה, שתפקידה להנחיל את המורשת של המקום הזה, לא כאתר מוזיאון, אלא כאתר מורשת, מורשת לאומי. ובשנה שעברה, מדינת ישראל, בהחלטת ממשלה, החליטה לתקצב עוד 17 מיליון שקל לשדרוג המקום, למען הפיכתו לאתר מורשת, מורשת לאומית. אני רוצה להודות לכולכם שבאתם, מקווה שנתראה בשבוע הבא בערב לזכרו של יצחק שמיר שיתקיים פה גם, ותודה רבה לכולם. סליחה, עשית. אני מזמינה את יורם תמיר לקרוא קטעים נוספים מהיומן ולהסביר את תהליך בחירת הקטעים. אני גם אגיד שיש לכם על כיסאות את השירון ותוכלו אחר כך להצטרף לרקליה. שלום לכולם ותודה רבה שבאתם. בחירת הקטעים לערב זה לא הייתה פשוטה. כיצד מזקקים מלמעלה מ-500 עמודים קטעי קריאה בודדים וקצרים. כבר במהלך התהליך הבנתי שהיומן מהווה חומר מרתק שחושף את אישיותו המורכבת של אחי מאיר על שלל גווניה ובהם האישיים, המשפחתיים, הפוליטיים, הציבוריים והאינטלקטואליים. אחד הקשיים שעמדתי בפניו היה מה להכניס ובמיוחד על מה לוותר. בחרתי לא להתייחס לנושאים רבים ובהם,
ההיבטים המשפחתיים שהנחתי שיעלו על ידי בני המשפחה, ביקורי הרב אריה לוין שאבא לא הרחיב בהם ולכן אין בהם עניין מיוחד, הגיגים על כל כך הרבה תחומים ובהם ספרות, אומנות, שירה, תרבות והיסטוריה יהודית מתקופות קדומות ועד לתקופתנו, ניתוחים של יחסים בינלאומיים והיסטוריה של מדינות. גם לא נכנסתי להיבטים הקשורים בפרשת רצח ארלוזרוב וביחסים פנים יישוביים, שהניתוח שלהם קיים ונגיש במקורות רבים. מצאתי שקטעי ההתבוננות הנוקבת של אבא, המחשבות הקיומיות שנכפו עליו לאור ההתנסות הקשה בישיבה בכלא, כאן, מהווים את הבסיס לייחוד של היומן. כך לדוגמה, היומן חושף הרבה מאוד רגש ואמפתיה, למשל לחיות שנסתרו מעין בגלל הדמות הרשמית ציבורית של אבא. מהמעט שבמעט שהבאתי, עולה דמות מרשימה של אישיות בעלת יכולות אינטלקטואליות יוצאות דופן. הקטעים הבאים שאקרא מבטאים בעיקר מחשבות, תחושות והתבוננות מרתקת במציאות שנכפתה על אבא במאסר. אני רוצה רק שתבינו שזה קטעים למרות שאני אקרא אותם ברצף. כמדומני שגימל שופמן, גרשון שופמן, סופר עברי, התבטא בערכה עליונה על ספר אלמוני. בחברת ספר כזה לא נורא לבלות בסוהר. שופמן, כפי הנראה, לא היה בסוהר. אחרת היה יודע שאין אף ספר שיהיה טוב במידה כזאת עד כדי לחסות את נוראות חוסר החופש. עדיין אינני יודע כמה זמן אצטרך להיות כאן. 21 חודשים, 15 חודשים, או יכול להיות 4 חודשים. לדבר האחרון אין בשגדה כמוני יכול לקוות. עכשיו עליי לחשוב במה למלא את הזמן הזה. ראשית כל צריך לשמור על הבריאות. שני צריך לכתוב מין אוטוביוגרפיה שבה צריך לעבור התזיס כיצד נהייתי למהפכן ציוני. צריך לקרוא קלאסיקה ואולי ללמוד ערבית. האם אצליח להתרכז במידה כזאת וליצור איזה דבר בכתיבה וקריאה עד כדי לשכוח בשעת הקריאה את המצב בו אני נמצא? האם חולה מסוגל ליצור בשעת הכאבים שלו? צריך לשכוח בהחלט. צריך לבאר בברזל מלובן את הרעיון שמעבר לכתלים האלה ישנם חיים רחבים יותר מאלה שכאן. אני טיפוס בלתי מתאים לסוהר. האסיר האידיאלי צריך להיות פלגמטי, אפתי ולא מלנכולי כמוני. אין דבר. צריך לשאת בסבלנות את הצלב הזה. באופי אני גיבור. אני אוהב פינת סתר, אבל התנאים מציגים אותי במרכז והאויבים מציגים אותי במרכז. במשך השנה הזאת שאני סגור, לא היה אף יום, אף שעה, אף רגע, שבהם לא הייתי מוכן לצאת. חייתי כל הזמן במצב של איכון, וזה רע מאוד. לאדם בעל אופי של קוצר רוח כמוני, קשה היא הישיבה בסוהר. התקרה מכבידה עליי, כמו על זה שירד מתוך סקרנות לשעה קלה למכרות פחם או מלח. רוצה אני לכתוב, אין צריך יהיה לצאת ברכוש גדול, אבל ניסיונות הכתיבה לא הצליחו. המחשבה הכפולה, הנושא והעובדה שהנחה בסוהר, לאף דקה אחת העובדה הזאת של הישיבה בסוהר אינה עוזבת אותך. אני מרבה לרשום ביומן, מפני שבודד אני במובן הרוחני. יעקב אורנשטיין וחיים דבירי בחדרים אחרים. אני משוחח עכשיו רק עם הנייר הזה. זאת אומרת, אני מדבר והנייר שומע. אבל הייתי רוצה לשומעו פעם ושאלה ידבר פעם. מה הקושי בסוהר? חוסר חופש. אבל עוד יותר נורא מזה השיעבוד. אתה עבד לאדון מהטיפוס האנושי הכי גס, לשר בית הסוהר ועוזריו. מה נורא הסוהר ונורא מזה הרעיון, שהנורא הזה הוא הכרחי. הוא המהות של הבורסקאות בחיים. בקשר עם החולשה בעיניי, הופעתי במרפאת העיניים הממשלתית על יד תחנת הרכבת, בניין סן ג'ורג' מי שמכיר. הרברט, הסוער הערבי, עקד אותי לכל הערבי. בעד החלון האחורי של אוטו הסוער ראיתי עוברים ושבים, סוואים, לבושים כעוגן. בסוער אינך מרגיש את עצמך כאסיר, אבל אסיר בחוץ מרגיש זאת עוד יותר. האחות התנהגה עם עדי כמו שפקיד אנגלי מתנהג עם נייטיב, ולא סתם נייטיב, אלא נייטיב אסיר. עוד שנים אחדות ואני כבר בן 40. מעט הספקתי במשך חיי. מה עצוב לחשוב על זאת? חיי. מה מועטות הן נקודות האושר? נדמה לי שאם דנו אותי עכשיו למאסר הגון, הרי זה מפני שעמדתי על מפתן של אושר פרטי.
הנני לאחר ייאוש במובן של עושרי הפרטי. אמנם המאסר הרחיק את העושר לזמן מוגבל, אבל מי יודע אם באמת מוגבל הזמן הזה? סוניה, עם הצחוק המשקר שלה, היא העושר הפרטי שלי. הספרים שאני קורא בהם עכשיו, אחד, המסון, קנות המסון ברוסית. שתיים, פול בורז'ה, לאימיגרה, המאגר צרפתית, בצרפתית. שלוש, אדי מאייר, גשיכטה דה אלטר, חלק שני, בגרמנית. ארבע, תומאס קרליל, דה פרנץ' רבולושן, אנגלית. חמש, מסכת שבת. שש, לאודנטוף, זיכרונות על המלחמה. שבע, פטר ננסנד, ווגונד הנהלה. שמונה, שולחוב, הדון השקט. זה מה שהוא קורה באותו פרק זמן. אני מזמין את רקליה לשיר שני שירים. שיר הבריונים, שחיבר ב-1903 יעקב כהן, ללחן לא ידוע. שיר זה היה תחילה המנון ארגון השומר, ולאחר מכן הפך להמנון ברית הבריונים. השיר השני, שיר לוחמי מחתרת בכלא, שחיבר ישראל אלדד בשנת 1944, כאן בכלא המרכזי בירושלים, בתא שמימיננו. גם הוא ללחן לא ידוע. שיר מרתק זה כמעט ונשכח, אלמלא זיכרונו יוצא הדופן של לוחם לחי, אליעזר בן עמי, ששחזר בשל פעילות שהתקמה במוזיאון לפני שנים אחדות, את המילים והלחן. אליעזר יקר, שמתקרב לגיל 100. אנחנו שולחים לך מכאן בריאות עם אריכות ימים. טובים את נחלתנו ביד רמה בדם ואש יהודה נפלה בדם ואש יהודה תקום תקום בדם ואש יהודה נפלה בדם ואש יהודה תקום תקום אם אתם מכירים אתם מוזמנים להצטרף אליי בתזמון בדם ואש יהודה נפלה בדם ואש יהודה בדם ואש יהודה נפלה בדם ואש יהודה תקום תקום נלחמה לבוא וארצנו נלחמה ואם את אמרו תחי הנקמה כי משפט אין בארץ ישפוט אחרת ולא ניפול כחול בזכויות תעידו לא נרד בדם ואש יהודה נפלה בדם ואש יהודה תקום תקום בדם ואש יהודה נפלה בדם ואש יהודה תקום שחור לנסתה, ללא אור, ללא סורה, שחורה לזימת המלשיך. אך שחור מכל שחור, ובניין בית הסורה, כדמות בלעות בתלמין. שומרים סחור חור, סובבים על משמרת, נמשך את כל המנוכה. ככל אחרון, נשמה מפרפרת, הור, הוא גוסטר. עד כי גבור, החומה והשער, עופרת ברזל ומנהול. ועד כי עמקו, עתוקה והרצאה, אין אומר, אין הגל הכל. אך אל תירדם, השומר וכחיים, ולמות עשור סמלם. דע כי לא מת, קורבנך שם עדיין, הור הוא גוסטר. ליד חלום
האסיר במחושתיים, ראשו לסבחת הברזל. מילו בין פנים רק יוקדות העיניים, רושות את הליל האפל. ושוב יש סיכון וישן, מקרסמת מלאות מבצעים הכאב. מעבר לכל יש תקווה מדממת, עוד וגוסטר. עוד שנה ועוד שנה והנפש נרקעת בחומות הכביש ובשחור. אך בחרתי אתה, החירות או המוות, כבלים לא אוכל לא לסבול. שחור ליל הסתיו, ללא אור, ללא זוהר, שחורה מזימת המלשין. אך שחור מכל שחור הוא בניין בית הסוהר, כדמות בלהות בית הדמין. וואו, את שרה מקסים. תודה. אז אני מזמינה עכשיו את בני משפחת אחי מאיר, את זאבה, את יעקב ואת יוסי, לשאת את דבר המשפחה. על החולם וקטונת הפסים. בשנות חיי זכיתי לפגוש ולהתקשר בנפשי לאנשים טובים, חמים ואוהבים. וזכיתי להתוודע לאדם שנולד, חי ונפטר בקטונת הפסים. לאבא, לאדם שלבושו כותונת פסים, כי לבוש פנימי, נפשי, ואליו מתלווים חלומות. אך כיוסף, הלבוש בקטונת הפסים, היה חולם, והמשיך לחלום למרות שכל חלומותיו התנפצו והכזיבוהו בזה אחר זה. בתחילה חלם את החלום הטולסטויאני על הטוב שבאנושות ובאדם. אחר כך את החלום של המהפכה הרוסית, ובהמשך את החלום על אירופה, שטורגניב אהב מאוד. וכתב דוקטורט על ספרו של שפרינגל, שקיעת המערב. אבא ידע כחוקר מעמיק שכל אידיאל נעלה של החברה האנושית ומנהיגיה מתחיל במזוכיזם ומסתיים בסדיזם. זה ציטוט מתוך היומן. הוריו הכירו ביחידו של בנם השלישי בין ששת בניהם, ובכך הכירה
אותו גם אחותו הבכורה, בלומה, שהייתה מספרת לו סיפורים ומראה לו ציורים שליוו את הסיפורים, רובינזון קרוזו, בישימון ובערבה, המויקני האחרון ועוד. אבא היה היחיד במשפחתו שחלם את חלום הציונות. הוא ביקש מהוריו שישלחו ללמוד בארץ ישראל, בתל אביב, בגימנסיה העברית הרצליה. הוא זכה להיות לבוש בקטונת פסים, והוריו נענו לבקשתו ושלחו לארץ ישראל ללמוד בגימנסיה הרצליה, וצרפו לנסיעתו הרחוקה את אחותו הבכורה בלומה כדי שתשגיח עליו ותדאג למחסורו, והוא יוכל להיות פנוי למטרתו, ללימודיו בגימנסיה העברית. ואכן, חלומו של אבא כנער התגשם. הוא היה מאושר בלימודיו, אהב את המורים הנפלאים שזכה לשמוע את תורתם. בן מוריו התרשם הנער משיעוריו המיוחדים של הסופר יוסף חיים ברנר. רושם אז עשו עליו נופי הארץ המסולאים, הצחיחים בקיץ ופורחים בשלל צבעים בבוא האביב. החלום הנעורים התנפץ כאשר נסע עם אחותו בחופשת הקיץ לבית המשפחה בבוברויסק ופרצה מלחמת העולם הראשונה. אבא נשאר בבית ההורים והמשיך ללמוד בגימנסיה הרוסית בבוברויסק. לימודיו אלה היו כל כך שונים מהלימודים שטופי האור של ארץ ישראל, כמו שהיה וחווה את יופיה של הארץ, התבקש אבא לספר לרעיו בבוברויסק על הארץ ולשתפם ברשמים שהתרשם ממנה. רבים מחבריו התקשרו לקבוצה שנקראה בפיהם צעירי ציון. הם התכוננו להכשיר את עצמם לעלות לארץ ולבנותה כחלוצים. לשם כך עבדו בחלקת אדמה שקיבלו מצבי לוזינסקי, אביו של קדיש לוזינסקי לוז. הם עבדו בגינת ירק כהכנה לעבודה החלוצית בארץ ולמדו עברית לקראת עלייתם לארץ. אבא לא הצטרף לקולקטיב הבבריסקאי שהיה מאוד מפתה ומקובל באותן השנים. הוא צעד במשעול הצר בשדות וביקש את אחיו. את אחי אנוכי מבקש, בראשית למד זין, תת זין, על חלומו למצוא את אחיו שהלכו לראות את צאן אביהם, לא ויתר כל ימיו, למרות האיסורים שאיסרו אחיו וישליחו אל הבור.
ויראו אותו מרחוק ובטרם יקרב עליהם, והתנכלו אותו לעמיתו. אך הם לא הצליחו לקרוע מאבא את כותונת הפסים אשר עליו. הכותונת הזאת דבקה בנשמתו ויחדה אותו כל חייו. הוא התייסר על היותו לבוש בכתונת הפסים, אך היא הייתה חלק ממהותו. אבא לא ויתר על חלום הציונות, והמשיך לטעות בשדותיה. הוא הלך במשעול הצר, בשדות חייו, מבלי להפסיק לחלום, לחפש ולבקש את אחיו. כאשר יצא מן הבור שאליו השליחו אחיו, כאשר שוחרר אבא מבית הסוהר של המנדט הבריטי וזוכה מכל מעורבות באשמת רצח ארלוזרוב, המשיך להישאר בבור כל ימי חייו. והבור ריק, אין בו מים. בראשית למד זין חף דלת, אך נחשים ועקרבים יש בו. מסכת שבת. השנאה, ההסתה והחרם לא חדלו וליווהו כל חייו, אותו ואת קרוביו. במשפחתו ובידידיו לא טעה. מאז הגיע לארץ נכדתו הקטנטונת עדה חסיה, שחזרה עם הוריה משליחותם לארצות הברית, דבקה נפשו בנפשה, וגם היא דבקה נפשה בנפשו. מאז שקפצה לזרועותיו, כשעלה על סיפון האונייה שבה חזרנו לנמל חיפה, הייתה הנכדה קשורה לסבה. ובאותו יום, מר ונמהר, שבו השיב את נשמתו הטהורה, נפגשנו ליד שייח מונס. לשם הגיע אבא בהליכה רגלית לאורך הירקון, ופתאום הופיע לפנינו. הילדה צהלה, ואני הלכתי בעקבות אבא וביתי הקטנה. אבא הסיע את עגלתה במשעול הצר של שדי חרציות פורחות. בסוגריים, עכשיו אין חרציות על השדה הפורח ההוא. אספלט, ועל השדה הפורח ההוא נבנתה האוניברסיטה התל אביבית. אני הרגשתי את האושר ממלא את ליבי. אבא, ילדתי, ריצ'י שחיכה לנו בבית. אחר כך שמענו ריצ'י ואני את אבא משחק בשמחה עם נכדתו בחדרה. ולפתע נדם כל השמחה. אנו מיהרנו אל החדר וראינו את ילדתנו בלול כשעיניה נדהמות ואת אבא שרוע למיטה. בדיעבד אני מבינה שאבא זכה במוות המיוחד לו, למוות של בעל כותונת הפסים,
למות באושר, תוך כדי משחק שמח עם נכדתו האהובה, כשלידו כערה עם ביקורי ענבים. חלפו, עברו 61 שנים מאז לכתו של אבא, ואבא איתנו. לנגד עיניי השיחה שהוא משוחח ללא מילים עם לוקה, אליעזר זה אחיה של סוניה, קראו לו לוקה. שניהם יושבים זה מול זה ומשוחחים ללא דיבור, ומדי פעם מחליפים את נושאי השתיקה. שיחת שתיקתו של אבא ממשיכה ללוות אותנו מאז. ערב טוב לכם, לכל הנוכחים במעמד המיוחד הזה, אנשים שמדברים בציבור בטקסים מיוחדים אומרים אני מתרגש. אני חושב שתאמינו לי שגם אני אומר אני מתרגש על כל המשמעות הזאת. עד עכשיו החמצתי דבר אחד במקום הזה, עדיין לא ביקרתי בתא מספר 19 שבו ישב אבא שלי, ועדיין לא בדקתי אם אבן השיש, אבן הסף של החלון, נמצא בחקיקה, נמצאת בחקיקה שחקק אבא ביושבו בתא הזה, אבא אחימאיר, אפילו באותיות המוכרות לנו, ולצידו של השם הוא חקק את מנורת ביתר וגם מגן דוד. האדם המנודה, המוחרם, המבודד, אבא שלנו, כתב את יומנו האישי בשבטו בתא מספר 19 כאמור במקום הזה. שש מחברות שעמודיהן קדושים בכתב יד היפה, הקרי שלו, הפכו לספר העומד מעטה לרשותו של הקורא המתעניין. ואת הגשתו של היומן האישי כספר, בו הוא עבר כתב היד לעמודים מודפסים, עשו אחותי זאבה ששמעתם אותה ואחי יוסי. במשך חודשים רבים שקדו על התקנת היומן לדפוס. חלקי היה פעוט, והתוצאה לפניכם. את הספר העבה הזה, כ-500 עמודים, כפי שהוזכר, אני הקטן משווה לטיפת מים אחת שנשאבה מתוך אוקיינוס. הרי ידוע שמדענים אומרים לנו, בטיפת מים אחת אפשר לזהות את כל החי הנמצא במימי האוקיינוס. והספר הזה, היומן הזה, בעיניי, כמוהו כטיפת מים מן האוקיינוס של אבא אחימאיר. תוכנו של היומן הזה, כ-500 עמודים בסך הכל, מכיל את כל גווני אישיותו של אבא אחימאיר. עד היום אפשר להבחין בחקיקת שמו, כפי שאמרתי, באבן השיש על סף החלון בתא מספר 19. כל מה שהרצה הקורא לדעת על האיש הזה, להבין מי היה, הוא יוכל ליטול את היומן, את הספר, ולגלות מי היה האיש הזה, שנידון למאסר, והיה לשכנם של פושעים, של לוחמים יהודים, של רוצחים, של מי שגנבו את הגבולות והגיעו לארץ ישראל כבלתי חוקיים. אבא כמובן לא היה מסוגל לדמיין, כי ברבות השנים יצליחו שני לוחמי המחתרות, אצ"ל ולח"י, מאיר פיינשטיין ומשה ברזני, השם ייקום דמם,
לחמוק מחבל התלייה ולשים קץ לחייהם, וזאת כדי לשלול משלטון המנדט ניצחון על הלוחמים. כך שלעניות דעתי, לעניות מחשבתי, אנחנו נמצאים הערב באתר שמרחפת עליו עננה של קדושה. אינני חושב כמדינת ישראל עשתה הכל או הרבה כדי לכבד את זכרם. כי המאבק בשלטון המנדט התנהל גם כאן, בין החומות, והכלואים, חברי כל הארגונים הלוחמים, שמרו על מורל בלי שנשברו. אם כי לפי מה שרשם ביומנו, היו לאבא רגעי שבירה. הנה כמה מילים שרשם ביומן ביום 27 באוקטובר 1934. ההורים שלי וביתי זאבה, מי שנתנו לי חיים ולמי שאני נתתי חיים, כלומר היצורים הכי קרובים לי, אינם יודעים את כל הצרה שעברה עליי ועדיין לא הסתיימה. ביומן הוא גם מביא אכזבה מתנועתו שלו, או ליתר דיוק מביטאון התנועה בארץ ישראל באותם הימים, הירדן, העיתון. הוא חש כי לא נעשה הכל כדי לסייע לו בכלא, לעודד אותו. וכך כתב בנובמבר 1934, הירדן שלנו שותק, הצוהר, כלומר התנועה הרוויזיוניסטית, זה מדע מתמטי, ללא רגש. כך הוכרז באחד מהעיתונים היומיים האחרונים על ידי חכמי הירדן. ואם הירדן שותק, מה פלא אם שאר העיתונות שותקת? אין אבא אחי מאיר, איננו מנהיג ערבי. אין דבר, יושב לו, אין דבר. לאחי מאיר עצבים חזקים. נפשו של אבא טעונה בגעגועים לזאבה, לאחותו בלומה שהיא חברת קיבוץ דגן בית. הוא מייחל למפגש עם סוניה, אמנו, אמה התחתן לאחר השחרור. מפקד הכלא, מיסטר סטיל, דחה את בקשתו של אבי לערוך את מעמד הנישואין בין החומות. אבל מפקד הכלא, יש לציין, התייחס בכבוד לאסיר אחימאיר, ולא אחת התבטא בהשתאות איך אדם כמותו, איש רוח, הפך לפעיל בנושאים שבהם היה פעיל. אבל מי שלא התייחס אליו בכבוד, לאסיר אחימאיר, אלה היו דווקא כמה פעילים יהודיים, גם הם אסירים שנידונו למעצר כאן על פעילות הקשורה בסכסוכים שהיו אז על רקע יחסי עבודה בכפר סבא. הם נתקלו באבא שיצא לשוטט כאן בחצר הזאת, בחצר הכלא. וכאשר הבחינו בו, סליחה, במפגש ככה רגעי, מסתובב בחצר, הם השמיעו כלפיו קריאות בוז, הנה אבא אחי מאיר הרוצח. וכך למרות שאבא כבר זוכה בפרשת רצח ארלוזורוב. אבל אבא כידוע היה למעשה היסטוריון, וגם בכלא לא נטש את ההתעניינות במה שנעשה מחוץ לחומה. ב-9 בנובמבר 1934 הוא כותב, הנני קורא בפעם הראשונה את המחזה וילהלם טל, שילר המחזאי אינו עמוק, אבל אני שואל את עצמי, מדוע הבימה או תיאטרון האוהל אינם מציגים את וילהלם טל שישנו בעברית בתרגומו של ביאליק בכבודו ועצמו? הנני שואל ועונה, וילהלם טל איננו מחזה על אהבה או על מעמד, וילהלם טל הוא מחזה על אהבת מולדת. זהו מחזה המסוגל להלהיב את הקהל ולעורר רגשות פטריוטיים. להקות התיאטרון שלנו נמצאות תחת פיקוחה של ההנהלה הציונית. אין מרגישים בצורך להציג מחזה פטריוטי, הוכחה לירידה שלנו. אם כן, מחוץ לחומות הכלא נערכים מאבקים, הפגנות נגד השלטון הבריטי, אבל אבא מוצא לנכון להעיר גם על ההימנעות מהעלאת מחזה פטריוטי בארץ ישראל. וכמובן לא נעדר ההזכור על המצב המייאש בו הוא נתון כאסיר.
הנה מה שרשם ביומנו ב-20 בנובמבר 1934. בלילות יש ותוקף אותי גל של ייאוש היום. ייאוש שכמותו לא ידעתי, לא אחר מותו של מאיר אחי, וגם לא תכף שהתחוללה עלילת הדם. מקור הייאוש הזה הוא בהרגשה שיסוריך הם לשווא. המעלילים מתופפים מרוב נחת כולם על בטניהם. אלה שבמשטרה עלו במשרותיהם, ואלה בציבור כולם כולם מסודרים יפה. הנני כותב ומרגיש שבכתיבה איני מוסר את כל עומק צערי ואיסוריי. לדעתי, התחלתי לשאול את עצמי בזמן האחרון אם יהיה לי אחר כך כוח לחיות. גם בישיבתו בכלא אבא ממשיך להיאבק, גם למען גורלו וגם למען המרצת הפעילות של התנועה הרוויזיוניסטית. אמנם הוא חושף רגשי ייאוש, אבל בין השורות אפשר לזהות גם רגש סיפוק על הישיבה שלו בכלא, מהווה למעשה את מימוש ההטפה שלו עצמו למען הקרבה עצמית במאבק נגד השלטון הבריטי. עליי לציין, כפי שציינו קודמיי, הספר אשר לפנינו איננו הראשון המנציח את רשמיו של אבא מן הישיבה בכלא הזה, כי בשנת 1946 יצא ספר המנציח את רשמיו, ומעין ספרון שהוא כתב, וישנה אפילו מידה של הומור בשם שנתן לספר, רפורטאז'ה של בחור ישיבה. איפה רפורטאז'ה? איזה בחור ישיבה? מעניין שספר זה הראשון מוקדש כמעט כולו לרשמים המגעים עם האסירים הערביים בכלא שישבו איתו בתא אחד. אלה היו יחסים קורקטיים בין אבא לבין האסירים הערביים. אני חושב כי מוטב לסיים במידה של אופטימיות, כלומר, מה חשב אבי על החופש, על השחרור מן הכלא? והנה הציטוט מדבריו בספר זה, רפורטאז'ה של בחור ישיבה. אתם המסתובבים בחופש ואינכם מסוגלים להעריך את החופש. כלום חשתם את הצורך להציץ בכוכבים? סתם ככה, בשמי הלילה. מכיוון שאתם יכולים לעשות זאת כאוות נפשכם, הרי אינכם חשים את הצורך בכך. וכאן בסוהר יש אסירים שבמשך השנים לא ראו כוכבים, ואף ביניהם הרוב אינם חשים את הצורך בכך. אני, ואני מקווה שכולנו תקווה, שתמיד נוכל להציץ בכוכבים כאשר הם נוצצים, כאשר הם מפיצים בלילות אורות זוהרים שינעימו לכלל ימים מוארים, מלאי אור, שעוד נזכה לראותם. תודה רבה. טוב, קשה לדבר אחרי שני נאומים כאלה של אחי הבוגרים, אני הילד הצעיר. ערב טוב, קהל גדול, בני משפחה, ידידים, אנשי ציבור, עובדות ועובדי מכון ז'בוטינסקי, שבאתם לתת כבוד לאבא שלנו, אבא אחי מאיר, אבי אמרי בשלטון הזר הבריטי, לרגל השקת יומניו המבטאים את מאבקיו ומחשבותיו. אני רוצה בפתח דבריי להודות מקרב לב למי שטרחו ועמלו על הערב הזה. וקודם כל אנשי המוזיאון, יורם תמיר, המנהל, אדר טרייסטר אשר לידו שגם הנחה את האירוע, לסמנכ"ל משרד הביטחון אריה מועלם, לדוקטור עופר בורד וצוותיהם המשמרים את מורשת המחתרות, כמובן לאנשי מכון ז'בוטינסקי בראשות המנכ״ל אלעד פופוביץ', השותפים למעמד זה, וכן לכל הדוברים והמברכים. איזו סגירת מעגל מרגשת מתחוללת הערב. כאן, בתא מספר 19, שבו ישב 18 חודשים כאסיר ציון, בציון, כתב אבא מדי יום ביומו את יומנו, וכאן בחצר בית הסוהר המנדטורי לשעבר, וכיום מוזיאון אסירי המחתרות, אנו מכונסים להשקתו. שש מחברות בכתב יד צפוף ובהיר שיצאו עתה כספר רב ערך וכמות.
זהו ביטוי מובהק לניצחון הרוח הלאומית על המשעבד הזר, לניצחון הציונות על מדכאיה. מה לאיש רוח כדוקטור אחימאיר, עיתונאי, סופר, היסטוריון ולחלה? מה לבוגר אוניברסיטת וינה המעוללת ולמרד נגד אימפריה נאורה אירופאית כבריטניה? ובכן, זהו מאבק שפתח בו ב-1930 נגד מי שאותו כינה ראשון, הכובש הזר, למען יציאתו מארץ ישראל והקמת המדינה היהודית, מאבק שבו היה נכון להקריב את עצמו כשהוא קורא לנוער הלאומי ללכת בעקבותיו, להילחם, להפגין, להיות נכון, לשמר על כך מחיר אישי, שאם לא כן, לא נשיג את יהודינו הלאומי. דרושה לנו ציונות מהפכנית ולא מעמדית, קבע אחימאיר. ההגשמה תעבור על גשר של ברזל ולא על גשר של נייר, על ידי מאבק וישיבה בבתי הסוהר. את אוצרות רוחו, את ידענותו בהיסטוריה יהודית ועולמית, בתולדות שחרור עמים, הקדיש אפוא למאבק שפתח באלביון הבוגדת, בידיעה כי רק כך, כשמלחמתם צודקת, משיגים עמים את עצמאותם מידי משעבדיהם. רק כך גם העם היהודי ישיג את חירותו. אז ברוחו החלש בגופו היה אבא בכלא, הוא לא ישב בחיבוק ידיים, הוא חורד כפי שסופר פה על אבן השי של עדן החלון בתאו את שמו, את השם ביתר ואת צמד המילים ארץ ישראל, כמו גם את סמל המנורה. הם חקוקים לעד. אבל את עיקר זמנו מקדיש האינטלקטואל והסופר הזה, לוחם החירות, לקריאה, להתבוננות ובעיקר להעלאת רשמיו על הכתב. הוא כבר שוחרר מהחשד להסתה לרצח ארלוזורוב, והוא עמד שוב לדין על חברות באגודה לא חוקית וקריאה לפעולות בלתי חוקיות. וכך נאמר עליו בפסק הדין של בית המשפט הבריטי: אין ספק שאתה אבא חימי מנהיגו של הגוף והקשר הזה. אתה יותר מכל אלה שעומדו זה אתה לדין לפניי, גבוה משכמך ומעלה ביכולת, בהשכלה ובחינוך. אני יכול רק להביע את צערי על כך שלא התאפת לחשוב ולהקדיש את כישרונותיך, שאין להטיל בהם ספק, בכיוון מועיל יותר לעמך ולארצך. כך קבע השופט בנימת פטרונות וגזר עליו עונש מאסר של 21 חודש ועבודת פרך. כפי שסופר, ב-1946 ראה אור ספרו, רפורטאז'ה של בחור ישיבה, שבו חלקים מיומן הכלא, לא לפני שקטעים אלה הוברחו ופרסמו עוד כשאבא ישב בכלא, בעיתון התנועה הרוויזיוניסטית הירדן, בעריכת בן ציון נתניהו ובחתימת א' אסיר ציון. ב-1984 יצא הספר במהדורתו החדשה, בהוצאה לאור של משרד הביטחון, ספריית תרמיל, וב-1966 אף יצא בתרגום לרוסית, וכאן, ממש במקום הזה, בחצר הטיולים של המרכזייה, הושק הספר ברוסית. ואתה ראה האור היומן בשלמותו, הודות לעבודתה המאומצת והאוהבת של הבת הבכורה, זאבה שלנו, הדעתנית, המסורה, שעמלה עליו ממרום גילה ובמעט כוחותיה במשך 4 שנים. ערכה, הקלידה והגיעה בעזרתה של אירית אלעל, אני מקווה שישנה פה, ישנה? שאף היא נמצאת, אני מקווה, עבדה ועמלה, נעים מאוד, דיברנו הרבה בטלפון, אבל לא הכרנו. ערכה והגיעה כמה וכמה פעמים עד שנחה דעתה. זאבה, שנושאת כמובן את שמו של ראש ביתר, מגן ירושלים, אשרייך שזכית לכך, שזכינו יחד איתך עד 120. הייתה לי הזכות לסייע בידה של אחותי הבכורה, לעתים תוך ויכוחים לשם שמיים, ולהפיק את הספר בזריזות בדפוס אוזר שמנהלו אילן אוזר, הוא נמצא איתנו כאן, אילן, יחד עם המעצב יריב יוחאי, ועל כך התודה והברכה לשניכם ולעובדיכם. הספר גדוש ומלא לא רק בתיאורי מציאות, במבט נוקב על האסירים הפליליים הערביים בעליבותם, אלא גם במחשבות, הגיגים, רעיונות, זיכרונות מכל תחנות חייו של הכותב, וגם בעקבות קריאת ספרות השירה שניתנה בהשאלה לאסיר הפוליטי יוצא הדופן באותה עת, החבוש בתא 19. משובצים בספר גם סיפורים מהווי הכלא, כתובים בעת של סופר עברי מכונן, ובראשם, כפי שהוזכר,
איילה בין החומות שנתן לספר את שמו. החומות אגב הם חומות כלא אקו, שגם שם בילה אבא כמה פעמים. זהו אם כן מסמך מרתק של תקופה שנות ה-30, גלוי וחושפני, הן מבחינה ספרותית והן מבחינה ציונית והיסטורית, וכמובן מבחינת היותו עדות חיה יומיומית של הווי הכלא, או במילים של הכותב, צילום שבכתב. אין זה ספר רגיל, הוא כתוב קטעים קטעים, קופץ מנושא לנושא, לנגד עיני הקורא עובר במהלך הקריאה שלל תיאורים ריאליסטיים ומוריסטיים אנושיים, מושגים ובעיקר טיפוסים, דמויות של אסירים פליליים, מהם מפורסמים כמו השודד מהרי שכם אבו ג'ילדה, או סוהרים ובראשם המודיר, הלא הוא מפקד הכלא סטיל הבריטי. ביותו בכלא מודיעים לאבא על הכוונה לבטל את אזרחותו, ציטוט, על יסוד זה שהראית את עצמך בלתי נאמן לממשלת פלסטינה איי. מיד קמה מחאה גדולה חוצת מפלגות והביטול לא יצא לפועל. במאי 1935 מדווח עיתון הירדן כי מפי אסירים שעזבו בזמן האחרון את בית הסוהר, נודע לנו שהיחס לאבא אחימאיר המתענה בסוהר הממשלתי הוא רע בהרבה בזמן האחרון. הנהלת בית הסוהר שללה מאחימאיר את הזכות שהייתה לו לטייל פעמיים בשבוע בחצר החיצונית והחזירה אותו לתאו. אני מבין שהחצר החיצונית זה בחוץ, יורם, לא פה. בפולין, בנאומו בוועידת הצוהר הלאומית בינואר 1935, אומר ז'בוטינסקי בין השאר, אחימאיר נעדר מתוכנו. הוא אינו שייך לסוג האנושי הממוצע. הוא מורה לנו את הלאומיות הכנה ומקומו בין מנהיגי העם. אנו חייבים להודות לו מאוד. עם כמה מהשקפותיו אין לנו תמימי דעים. אולם לרוחו, השואף לקורבנות ולגבורה, אנו מסכימים כולנו. כזכור, כבר ב-1932, במאמרו על אבנטוריזם, מכנה ראש ביתר את אבא, מורנו ורבנו. אבא יצא לחופשי ב-4 באוגוסט 1935, את פניו קיבלה משלחת של מרכז הצוהר. קבוצת ביתריות הגישו לו זר פרחים. פרחים אתם מביאים לי, קרא לברן, אקדחים אנחנו צריכים. לז'בוטינסקי בוורשה שיגר מברק ובו מילה אחת, לפקודתך. קהל נכבד, אני רוצה להקדיש דברים על אני כבר מסיים, דברים על התמונה המפורסמת של אבא מאחורי גדר התיל של בית הסוהר הזה, והמופיעה בשער הספר שאנחנו משיקים היום. זוהי עדותו של העיתונאי שלום רוזנפלד, תחת הכותרת עם אבא אחימאיר ערב פסח תפריש צדי ה', שפורסמה במעריב, הכתבה שלו פורסמה במעריב באפריל 1987, וכך מספר שלום. אבא אחימאיר, המייסד והאידיאולוג של הארגון המהפכני ציוני ברית הבריונים, היה בצד ז'בוטינסקי ממעצבי עולמי הרוחני בימי נעוריי. ראיתי בו גם מורה וידיד כאשר עבדנו יחד בהמשקיף ובהירדן. אדם מיוחד בעל ידע אנציקלופדי, צנוע עדי נפש בעל חוש הומור. לפני 52 שנה בביטאון ביתר בוורשה המדינה תיארתי את פגישתי הראשונה עם אחימאיר. הוא מאחורי סורג ובריח, אני כנלווה לקבוצת ידידים ותיקים שלו עם הנסיך השחור יוסף קצנלסון בראשם, שהלכו לבקר את אחימאיר במוסקוביה בירושלים. השעה 9 בבוקר, הוא כבר מסתרך בכניסה לבית הסוהר ליד שער הברזל, תור ארוך של ממתינים. בצידו של השוטר הבריטי עומד ברנש שרושם את שם האסירים שאותו רוצים לבקר. זהו אסיר ערבי שיושב עם אחימאיר בתא אחד ומיודד עמו מאוד. הוא כבר הכיר חלק מהקבוצת המבקרים ופסק בטרם הוצאנו מילה, אלה לאחימאיר. גלריה של טיפוסים שונים של אסירים חולפים על פנינו, ולבסוף בקצה של הרשת מופרד מכולם אבא אחימאיר, רזה מאוד, פניו צהובים, ובדקות הראשונות של הפגישה עצבני מאוד. לאחר השיחה איתו ואחר שלקראת תום הרעיון אנחנו שומעים בהצעתו של אחימאיר לעשות הקפות, דהיינו להתייצב בחוץ מחדש בתור ולהשפיע על השוטר שלא יכיר אותנו ויאפשר לנו להיכנס פעם נוספת, כשהשפעה זו חוזרת על עצמה לא פחות משש פעמים, באה לפחות מבחינתי המקצועית שיא הביקור. אני מנצל את ההזדמנות כשהשוטר מסתכל לצדדים, שולף מצלמה זהירה שהברחתי במעיל ולוחץ. הצלחתי להחביא את המצלמה בטרם ניגש השוטר לאחימאיר, אוחז בידו ומאותת בכך כי הפגישה הסתיימה. ומסיים שלום רוזנפלד את עדותו.
צילום חשוב מזה שעשיתי במצלמה הפרימיטיבית ובמהירות הבזק אותו יום בכלא ירושלים, שהיה בבחינת סקופ ממדרגה הראשונה, לא הצלחתי עוד לעשות בחיי. ולסיום, קהל נכבד, אנחנו שרויים בימים אלה, בימים של מחלוקת פנימית קשה ומשסעת. כבר היו ימים כאלה בתולדות הציונות, למשל, לאחר רצח ארלוזורוב ביוני 1933, 90 שנה, מלאו לה לפרשה, לרצח הנורא, למשל בפרשת טלטלנה בקום המדינה, למשל עם רצח ראש הממשלה רבין ב-1995. לסטבסקי, חברו לישיבה בכלא זה, קורבן עלילה ב-1933, וחלל העלייה ב-1948, מקדיש אבא הנאשם השלישי, סדרת מאמרים גדולה תחת הכותרת אברשה, שפורסמה בעיתון חירות ויצאה לאור ב-1968, לאחר פטירתו של אבא. כקרח בסדרת כתביו תחת הכותרת המשפט. לספר צורפו מסמכים וביניהם מכתב גלוי למרכז מפאי במלאות עשור לרצח ולעלילה. וכך מסיים אבא את מכתבו הנרגש לראשי מפאי. הכריזו באופן פומבי ובלשון ברורה כי נעשתה מצדכם שגגה גורלית בשעת ליקוי מאורות בקיץ אלף תף רש צדי גימל. הכריזו על כך ומן המצפון הציוני תגול האבן הכבדה המהיגה. מצב עמנו דורש מכולנו את שכיחת החשבונות הפוליטיים בין יהודים ליהודים. היעיר מלאך השלום את נשמתכם, הנעלה בצוותא חדא, להשתחתח יחדיו על קברו של הקדוש חיים ארלוזורוב, השם ייקום דמו, ביום הזיכרון העשירי, בכם תלוי הדבר. קריאתו של אחי מאיר למפאי לא נענתה, אבל צריכה לשמש לנו כצו גם בימים אלה. אסור שחשבונות פוליטיים מימין ומשמאל יערערו את אחדות האומה. תראו, נמצאים כאן ביתי ובעלה יחד עם ביתם, הבן הבכור הוא חייל, הנכד שלי, בצבא ישראל, היא בת רמת גן, הוא בן עין החורש, הוריו חברי הקיבוץ של השומר הצעיר, דבקים באמנותם, אנו חלוקים בעמדותינו הפוליטיות. הלוואי שהאחווה השוררת בין שתי משפחותינו והוויכוחים הפוליטיים ברוח טובה בינינו, בעיקר איתי, התנהלו באותה רוח מכילה וטובה גם בציבוריות הישראלית. ממוזיאון זה שבו ישבו לוחמי כל המחתרות, תצא הקריאה איש איש באמונותו יחיה, ויחד נשמור תוך ויכוח דמוקרטי ולא מתלהם על שלום המדינה ועל כולנו. תודה רבה, סליחה על עריכות הדברים ורק בשורות טובות. ליוסי כמובן על שיתוף הפעולה יוצא הדופן לגבי הערב הזה, זה היה ממש כיף לעבוד. אנחנו באיחור גדול מבחינת לוח הזמנים, אבל אנחנו גם מתועדים, אז אנחנו, חשוב לנו התיעוד הזה, ולכן מי שירגיש שזה יותר מדי, לא נעלב, אבל פשוט התיעוד כאן ממש חבל לוותר על הדברים. כן, אבל בסדר, אף אחד לא אשם. אני אקרא עכשיו מיומנו של אבא קטע קצר על פרשת ארלוזורוב, לאחר מכן יחסו למורו ורבו זאב ז'בוטינסקי, ותמונות מהכלא, תכף תבינו מה זה תמונות מהכלא. עם משטרת פלסטינה איי, שהיא פשפש קטן בהשוואה לצ'קה, המשטרה החשאית במייצר, ששווה לגפאו, המשטרה החשאית ברוסיה הסובייטית, יכלה להאשים אותי ברצח ארלוזורוב, הרי הבולשוויקים יכלו להאשים אותי ביבוש הוולגה. עכשיו לגבי ז'בוטינסקי. אצל ז'בוטינסקי, רגש מעול באהבה ופחד. ז'בוטינסקי אוהב אותי אהבת אב, אהבה מעולה בפחד. עתידי לא ברור לו, הוא מעסס פן למרות בו. הוא אינו מבין שבאופי הנני מסור, זה ראשית כל. את חימקיס, אסיר מפורסם, ביקרו חברי הפועל שחזרו מחול. הם שאלו אותו, איזה רושם עשה על אחי מאיר הסכם השלום, הסכמי לונדון בין דוד בן גוריון וז'בוטינסקי? חימקיס ענה להם, אחי מאיר יסכים למה שז'בוטינסקי חושב שהוא טוב. כך מסר לי אחר כך חימקיס. אם זאת אמר להם בשמי, הרי טוב אמר, אחי מאיר הלך, הולך, ילך בעיניים עצומות אחרי ז'בוטינסקי. נגד ז'בוטינסקי לא הייתי אף פעם מוכן לצאת, ומכל שכן עכשיו. האומנם חסל פרק חיי ושמו עם ז'בוטינסקי? פרק חיים שהתחיל בשנת 1927? אני עומד על פרשת דרכים.
אין זאת מליצה. האם לפרוש מהצער ולהשתתף ביצירת תנועה אחרת, או לפרוש מהציבוריות ולהשתקע במחקר? אל אלוהי שפינוזה, עזור לי. במוצאי שבת רציתי לבדר, אני עכשיו עובר לתמונות קצרות. במוצאי שבת רציתי לבדר את אברהם סטבסקי. הצעתי לו לשחק בשחמט. ישבתי לשולחן. לכשעיניי החלו להתמלא דמעות, נשכתי שפתיי והתגברתי על עצמי. אני מיטיב לשחק ממנו. החלטתי לעשות שגיאות מבלי שירגיש, ובלבד שיזכה במשחק. אבל מהר נוכחתי שהוא עושה שגיאות בלי כוונה. שגיאות יותר גסות משגיאותיי המכוונות. קמתי ואמרתי, נפסיק את המשחק. ושוב פעם נוכחתי איזה ארטיסטן רע אני. והיום שוב ניסינו לשחק בשחמט, ושוב שיחקנו שנינו גרוע באופן בולט ובלתי מעניין, והפסקנו באמצע. הגבאי של האסירים היהודים הוא דוד שבילי, הגנב המועד. הגבאי של הנוצרים הוא איסה, שנידון עולמית עבור רצח זקנה. הכל רסקולניקובי. היום בשעת החקורה, הטיול בחצר, פה, ראינו את אבו ג'ילדה, השודד המפורסם מהרי שכם, לבוש בגדי אסירים רגילים, עומד בין אסירים סתם. והנך מתחיל לדקלם, במילה שהדבר נחרט בזיכרונך, את השיר של בודלר, האלבטרוס. אוף זה חוצה את אלפי מילים על פני הים, אבל הנה הצליחו המלאכים לשבוט את האלבטרוס. מה דל מראהו כשהוא מנסה לצעוד, ואותן הכנפיים, שחוצות את תכלת השמיים, מצליחות אתה בקושי רב לשמור על שיווי המשקל. בשעת החקורה בבוקר נשמעה שירת אבו ג'ילדה מתא הזינזנה, הצינוק, מאחורינו. שיר של שודד ערבי. כשם שיש טיפוס של שירי אהבה, כך יש מחזור של שירי שודדים. גדלותה של האופרה קרמן בשילוב שירי האהבה עם שירי השוד. השירים הפופולריים ביותר ברוסיה היו שירי השודדים. מי לא שר ברוסיה את השיר סטינקה רזין? תוך כדי שירה שכח אבו ג'ילדה שהוא נמצא בשבי. ונשארו לו רק כמה ימים ספורים. שירתו היא שירה של שודד, היושב בקריסה בצוערי חמסין על צוק סלע וצופה פני הישימון. על הסלע האפור נראה כתם שחור, צל של אוף דורס המרחף בחלל המלובן. ואתה, המקשיב לשירתו, מרגיש הרגשה של ילד העומד לפני סוגר הארי. אני מזמין את רקליה לשיר שני שירים שכתב זאב ז'בוטינסקי. את שמאל הירדן, ז'בוטינסקי כתב בשנת 1929 בפריז. השיר הולחן על ידי צבי גירש ליפשן. את שיר ביתר כתב ז'בוטינסקי ב-1932. השיר הפך ב-1938 להמנון האצ"ל. הולחן על ידי דב פרנקל. שתי גדות
לירדן, זו שלנו, זו גם כן. שתי ידיי לך הקדשתי מולדת, שתי ידיי למגל ומגן. אך תשכח ימיני הפוגדת, אם אשכח חצי מול הירדן. אך תשכח ימיני הפוגדת, אם אשכח חצי מול הירדן. יחד איתכם חזק שגדות הירדן, זו שלנו זו גם כן. שגדות הירדן, זו שלנו זו גם כן. איזה יום דיברנו אחרונה איתכם. שגדות הירדן, זו שלנו זו גם כן. שגדות הירדן, זו שלנו זו גם כן. תודה רבה, וגם כל הכבוד לכם על ההצטרפות והשירה. גם לשיר הבא אתם כמובן מוזמנים להצטרף. ביצה מגוב ריקבון ואפר, בדם וביזע יוקם לנו גזע, גאום ורדים ואכזר. הישראלי, דרך רבת פנים, ציונותו של ז'בוטינסקי לנוכח האנטישמיות, וכן תל חי 1920 עד 2020, בין היסטוריה לזיכרון, אותו ערך במשותף עם יעל זרובר. כבר עמדתם דום ושרתם שיר ביתר, והערב ארוך אבל פסטורלי, והנה באה הרצאה אקדמית, נעשה אותה, אני מקווה שהיא בכל זאת תכניס את האירוע הזה לאיזה קונטקסט היסטורי, כמו שאני מבקש לעשות, קצת חשוך כאן, נתגבר. אז התנועה הרוויזיוניסטית הוקמה על ידי זאב ז'בוטינסקי וקבוצת מהגרים ציונים יהודים. אני פשוט מתמודד פה עם החושך, אני... רגע אחד. אם יש דרך לעזור לי עם זה איכשהו. בסדר, טוב. כן. אז התנועה הרוויזיוניסטית הוקמה על ידי זאב ז'בוטינסקי וקבוצת מהגרים יהודים המקורבים לעמדותיו בפריז ב-1925. כתנועות פוליטיות רבות אחרות הייתה הצוהר מגוונת יותר ממה שרבים נוהגים להניח. כבר בשלב שבו נסע כוחה בשלה שנות ה-20 ובראשית שנות ה-30 של המאה ה-20, התפתח מאבק דינמי על דמותה. אבא אחי מאיר, שדמותו המרתקת ניצבת במרכזו של הערב הזה, קרא תגר של ממש על הרוויזיוניזם כפי שז'בוטינסקי ייצב אותו. אחי מאיר ושותפיו לעשייה המקסימליסטית שצמחה כאן בארץ, סברו שאין כל טעם במפלגה שתתפקד כאופוזיציה להנהגה הציונית בקונגרסים השונים. הם ראו ברוויזיוניזם גורם מהפכני שתפקידו להפוך את הציונות לתנועת שחרור לאומית. ברית הבריונים הוקמה בסתיו 1931, לאחר שז'בוטינסקי בחר לקרוע את כרטיס הציר שלו בקונגרס הציוני ה-17, ונראה היה שהוא אכן מנתב את תנועתו לפרוש מהפוליטיקה הציונית
לטובת פעולה עצמאית ודינמית. המקסימליסטים הקימו בינתיים גם יומון שיבטא את עמדותיהם, העם ולימים, חזית העם. והכימאיר הסביר את הסתייגותו מהגישה הדוגלת בפוליטיקה של טרקלינים, כלומר בנאומים, מילים וכינוסים. הדרך היחידה להשיג את מטרות הציונות הייתה להוביל לאימות עם בריטניה, אימות שיוביל את המהפכנים לבית הסוהר. בית הסוהר במשנה הבריונית היה יותר מאשר תחנת סבל הכרחית שלוחם השחרור מוכן לעבור בדרכו אל הניצחון. בית הסוהר ואחריו הגרדום הן תחנות רצויות בדרכן של תנועות שחרור, משום שהן הופכות לסמל שממנו שואבים המהפכנים כוח ועוז. יהושע של יבין, שותפו להנהגה המקסימליסטית, החזיק אחריו. במכתב ששלח לז'בוטינסקי, הוא ביקר את הרוויזיוניזם המתון כעלוב וקבע, אנו מאמינים בדרכי תנועות השחרור של העמים, סוהר, גרדום וקורבנות, ורגעי דממה בין הזמנים, הכנה לסוהר, גרדום וקורבנות. סיעתו של אחימאיר מנתה כרבע מהצירים בוועידת הצוהר העולמית, ובארץ כוחה היה רב אף יותר, ונראה היה שהיא מצליחה לסחוף שיעור די ניכר מהדור הצעיר של ביתר. ז'בוטינסקי, שהתקשה בינתיים לשכנע את הקבוצה המתונה בתנועתו לפרוש מההסתדרות הציונית, החליט במרץ 1933 לפזר את מוסדות המפלגה, והפך את עצמו למעשה לשליט עליון בה, במטרה להכריש את יציאת הרוויזיוניזם לדרך עצמאית. הוא קצר שבחים מהמקסימליסטים על צעדו זה שנתפס על ידם כעדות לכך שז'בוטינסקי מאמץ את עקרון המנהיגות האוטורטטיבי שאליו חתרו מזה מספר שנים. אחימאיר הכריז על המהלך כעל שלב חדש, מהפכני, בתולדות הציונות. ברקע ניצב מאבק עולמי, ודאי אירופי, בין שמאל לימין, ועימות מקביל שהלך והתחדד בתוך שורות הציונות וביישוב היהודי. המקסימליסטים האמינו שלאומיות נחרצת ורומנטית תוכל לסחוף אחריה את הרחוב היהודי ולבלום את הלכי הרוח הקוסמופוליטיים והסוציאליסטים. כך הובס השמאל באיטליה ובגרמניה, כך בנחישות פעל הימין בספרד ובצרפת, וכעת הגיע אולי סוף סוף גם שעתו של הרוויזיוניזם המהפכני בציונות. בשלב הזה, באביב 1933, ז'בוטינסקי חש שדוברי הבריונים חוצים את הגבול המקובל עליו. הוא לא התכוון לוותר על הרעיונות הדמוקרטיים-ליברליים הבסיסיים שבהם האמין. הוא ביטא שבועות ספורים לפני רצח ארלוזורוב חשש שהרטוריקה המקצינה מעל גבי חזית העם תסב נזק בלתי הפיך לתנועתו, ואף הזהיר כי אם לא ימתנו את ניסוחיהם, ידרוש לסלקה מן המפלגה ואף ינתק את קשריו האישיים עמם. כך בעיצומן של הבחירות לקונגרס הציוני ה-18 נחשפו המגמות הסותרות בתוך התנועה הרוויזיוניסטית ונשאלה השאלה מה תהיה דמותה בשנים הבאות. עד כמה היא תתמיד בתפקידה כמפלגה לאומית ימנית בהסתדרות הציונית? האם ז'בוטינסקי אכן יממש את תוכנית הפרישה שלו והקמת מסגרת רוויזיוניסטית עצמאית? ובאיזו מידה יהיו אלה דווקא החוגים המקסימליסטיים שיתו את הזרם התנועתי לעבר מאבק ממשי בבריטניה והחרפת היריבות הפנימית עם תנועת העבודה המתחזקת? רצח ארלוזורוב, שהתרחש השבוע לפני 90 שנה, קטע את העימות הפנימי הזה על דמותו של הימין הציוני. האשמתם של כמה מהחברים המקסימליסטים בהתנגשות, כולם זוכו כידוע, במוקדם או במאוחר, מאשמה על ידי בית המשפט הבריטי, הביאה את ז'בוטינסקי למקד את מאמציו בסיוע לעמידתם האישית והמשפטית. תנופת פעילותו של אחימאיר נקטעה, עם מעצרו נקטעה באיבה. הספר החשוב והמרשים שאנו משיקים הערב מעניק לנו הצצה מרתקת ליומניו של אחימאיר, לנבחי נפשו ומוחו. זה המקום לברך את זאבה, יעקב ויוסי על הוצאת הספר לאור, על מלאכת העריכה והביאור המצוינת ועל המסמך המאלף שהפיקו. אני משוכנע שהוא יאפשר לקהל הרחב ולקהילת החוקרים לקרוא וללמוד. ציר אחד השזור לאורך דפי היומן הוא התמודדותו האישית עם חוויית הכליאה הקשה. ציר אחר מלמד על שגרת חיי הכלא ועל התבוננותו בשותפיו המגוונים למאסר. אי אפשר שלא להתרשם מרוחב השכלתו, ידיעותיו, סקרנותו של הכותב, כמו גם מגודש הסוגיות ההיסטוריות והתרבותיות שהוא מזכיר.
אני מבקש להתמקד בדבריי באחד הצירים העיקריים ביומן, הציר הפוליטי, ולנסות לבחון מה ניתן ללמוד ממנו על ההתרוצצות הפנימית של המגמות השונות בתוך הימין הציוני בשנות ה-30. עבורי, אחת התגליות ביומן היא ההבנה עד כמה נפשו של אחימאיר, האיש שקרא תגר על ז'בוטינסקי, הייתה קשורה בו. אחימאיר עקב אחר הדאגה של מנהיג הצוהר, לא וליתר עצורי התנועה, ואחר התמיכה המשפטית, הציבורית ואף הכספית שגייס. ביומן כתב, לכשאני נזכר בז'בוטינסקי, נעשה לי חם וטוב. אחימאיר מודאג מדיווחים על מצב בריאותו הלקוי של ז'בוטינסקי, וכאשר מגיעה ידיעה שבריאותו תקינה, הוא מציין, זה בוודאי הדבר הטוב ששמעתי. ובמקום אחר כותב, כי לאחר שחרורו וכוונתו לערוך בכותל, מי שברך לכבוד מנהיג הצוהר. פסק הזמן שהושט עליו גורם לאחימאיר להרהר במנהיג תנועתו לא מעט. אני מעריצו, הוא כותב ביותר ממקום אחד, ובמקום אחר, כולם יודעים שיש לי חולשה לז'בוטינסקי. חולשה זו חסרה אצל אחרים. אחימאיר עוקב בדריכות אחר כל מילה שז'בוטינסקי מפרסם, ומציין לעצמו בהנחת רווחה, כאשר מנהיגו לא שוכח להזכיר אותו, ולהתייחס לסבלו ולמסירותו כאסיר. הוא עסוק בשאלת גישתו של ז'בוטינסקי אליו, כמדומני שהוא מעריך אותי, הוא כותב. עמוד אחר ביומן חושף יותר על האופן שבו אחימאיר פירש את היחסים, וכבר שמענו אותו קודם. ז'בוטינסקי אוהב אותי אהבת אב, אהבה מהולה בפחד. עתידי לא ברור לו, הוא מהסס בין אמרות בו. והוא מוסיף, הוא אינו מבין שבאופי ענייני מסור. היומן גדוש בעמודים המזכירים את ההבדלים המנטליים והרעיונים בין השניים. מנהיג הצוהר שייך, כך כתוב, לתקופה יפה שעבד עליה הכלח. בין התקופה המאושרת של סוף הליברליזם, שמביט על הדמוקרטיה כעל המשטר הכי אידיאלי, אבל המשטר הזה, הדמוקרטיה, האנושות לא ראויה לו. אחימאיר סבור כי ז'בוטינסקי יותר מדי רציונליסטן, ולכן אינו מתאים לתקופתנו, הבנויה על האמוציה. מייסד הרוויזיוניזם הוא אדם בעל לשמה פרופורציונלית, מנומס, ג'נטלמן בפוליטיקה, ולכן נבהל ונעצר באמצע, ואינו מכוון דיה אל המעש המהפכני. מכאן בסופו של יום, הצוהר מציע, כך כותב אחימאיר, ציונות בדגם דומה לזה שוויצמן מוביל. במקום אחר הוא מלין לגבי ז'בוטינסקי, כמי שאינו מצווה, אלא מייעץ ותוהה, מתי כבר יתחיל לפקד? אחימאיר מעיד על עצמו כעל אני, בישן באופן פרטי, אבל בפוליטיקה אני בעד שיטות רדיקליות. הוא כותב שמשטר הדמוקרטיה אולי היה טוב במאה ה-י"ט, ומסביר כי זנח ממלחמת העולם הראשונה את הליברליזם, כאשר הבין כי למאה ה-20 קווים מנחים אחרים משלה. כאן תמון השבר הרעיוני בין השניים. כמי שנסמך על ההכרה בתפקידם של הגיבורים בהיסטוריה, הוא קובע, הגיבור יותר חשוב מההמון. ולכן תפקידה של ההיסטוריה להמציא לגיבור את ההמון כחומר טוב לבשר תותחים. רק בברית הבריונים הוא כותב, רעיון הרבולוציה מלא הכרה. ולכן מדגיש, הוא אינו זקוק לתמיכת הרוב, אלא מסתפק בחלק מן העם. אני רוצה לכבוש את הנוער, הוא כותב. הוא משוכנע כי בתנועות ציבוריות הרגש יותר חשוב מהשכל, רעיון שהרוויזיוניזם מחמיץ, ולכן, כותב, הנוער מתחנך על דברים של מה בכך, וכך מסיתים את הדור, ובייחוד את התוסס שבדור, מהעניינים הגדולים שהפיל הגורל דווקא עלינו להגשימם ולקיימם. חילוקי הדעות הרעיונים המוכרים לנו מעסיקים את אחימאיר שוב ושוב, ולמה עד סתיו 1934, הדאגה של ז'בוטינסקי לו ולסטבסקי מאפילה עליהם. בשלב הזה נפל דבר. בן גוריון וז'בוטינסקי ערכו אז שיחות קדחתניות בלונדון וגיבשו שורת הסכמים שנועדו לפיוס פנימי בשורות הציונות. על פרסום דבר ההסכם המתגבש, אחימאיר כותב, ידיעה זו העציבה אותי עד מאוד. ונראה כי הידיעה הנחילה לו באמת אכזבה מרה. אם בשנה שקדמה לאירוע הזה, ניתן לזהות התקרבות מחודשת שלו לז'בוטינסקי, כעת בולטת הנסיגה. היריבות של אחימאיר עם השמאל היא עזה ומרה. הוא מבקש להכניעו ואין לו כל אמון במנהיגיו, כך כותב. פוליטיקה כאן, קודם כל רצו להמית אותנו בפוגרומים, טרור, עלילות סתם ועלילות דם, ועכשיו רוצים להמית אותנו במיטת נשיקה. ז'בוטינסקי נלכד בפח הזה.
הוא מבקר את ז'בוטינסקי על גמישותו, אבירותו, נטיית השלום שלו, ואולי גם, כך כתב, רצונו למצוא חן. באחד מדפי היומן מכונה יוזמת הפיוס המניפסט המחפיר של הצוהר על שלום עם המעלילים. נראה שאחי מאיר התאכזב עוד קודם, מההד המוגבל לא זכה משפטו השני, בו נידון על הקמת ברית הבריונים. הוא מזכיר כי ז'בוטינסקי עייף לאחר ניצחונו על מעלילי הדם. כלומר, כאשר הצליח להוכיח כי חברי תנועתו לא רצחו את ארלוזורוב, והנה כעת ז'בוטינסקי מחפש דרכים לתנועת העבודה. החשבון הפוליטי מתערבב בעלבון האישי, כאשר אחי מאיר תוהה, כיצד יכול ז'בוטינסקי להושיט יד לבן הקוץ, זה הכינוי לבן גוריון. האם שכח ז'בוטינסקי שבסוהר ירושלים עוד נמצאים שרידי עלילת הדם? בחזרה לרמה העקרונית, בלב ההתנגדות של אחי מאיר, נמצאת הרדיקליות המהפכנית. הוא כותב, כל הסכם הוא פשרה, וכל פשרה אינה מתאימה לתנועה בעלת שאיפות של יום אחרון. פרשת ההסכם הנרקם בין השמאל והימין בציונות טלטלה את אחי מאיר והעלתה במלוא עוזה את שאלת דרך הפעולה שלו לאחר שחרורו המקווה מהכלא. לפני שתי דרכים, כתב, הראשונה לעזוב את הצוהר בשביל יצירת תנועה אחרת בישראל, והשנייה לעזוב את הצוהר בשביל המחקר. ודוק, עזיבת הצוהר מופיעה בשתי החלופות. הלוואי שהיה באפשרותי לבחור בדרך השנייה, כתב, ובמקום אחר בו יזכיר את הדילמה הוסיף, אל אלוהי שפינוזה, עזור לי. ככל ששקל ברצינות לעזוב את התנועה הרוויזיוניסטית ולהקים מפלגה חדשה, נסער. אני עומד על פרשת דרכים, ותהה, האומנם חסל פרק חיי ששמו עם ז'בוטינסקי? מצד שני שיתף את דפי היומן, קשה יותר בשבילי זה לעזוב את ז'בוטינסקי, אך ניחם את עצמו. אכן לא אני ולא אנחנו, ברית הבריונים, עזבנו את ז'בוטינסקי, אלא ז'בוטינסקי עזב את ז'בוטינסקי. עד כמה שידוע לי, האפשרות שתוקם מפלגת ימין מהפכנית ורדיקלית חדשה באמצע שנות ה-30 לא הייתה ידועה לנו עד לפרסום כאיילה בין החומות. אפשר לפתור את האפשרות הזו כהרהור של בעל היומן בינו לבין עצמו, אבל אחי מאיר גם מציע שם לתנועה החדשה שיקים עם חבריו המקסימליסטים, חזית העם. כשם העיתון שנאלצו לסגור בהוראת הצוהר, ואף הגדיר את יסודות הפרוגרמה המפלגתית, כך כתב. זאת התבסס על הציונות המדינית של הרצל, ועל שאיפה להקים את מדינת ישראל בגבולות ארץ ישראל של דוד המלך. אחי מאיר מנסה לעקוב מרחוק, דרך דיווחי העיתונות אחר מידת התמיכה הפוליטית בו, כדי לאמוד את הפוטנציאל של המהלך, וציין כי בוועידת הצוהר בקרקוב מדווחים על כך שלמעלה ממחצית הצירים מצדדים בו ובדרכו. הוא מזהה מומנט של ירידה איומה של הצוהר, אך מעריך כי מצבי באופן אישי יהיה נוח ביותר. אני היחידי שאיננו אשם בירידה הזאת. שוב, לא יכול היה שלא לתלות בז'בוטינסקי את קולר הירידה, כיוון שהראה אי מסקנתיות במידה רבה. השילוב עליו התעקש מנהיג התנועה הרוויזיוניסטית של רבוליציונר וליברל היה אפשרי לפני 100 שנה, אך לא כעת. בכל תנועה ציבורית, כתב, יש שתי דרכים. המינימליסטים ממוקדים בתנאים התלויים בהווה, ביום הקטנות, ומשעבדים את המטרה לאמצעים השגרתיים והמוגבלים. המקסימליסטים, לעומתם, מציבים במרכז את המטרה, ואליה הם מתאימים את האמצעים. ביומן מתגלים יסורי המנהיג הפוטנציאלי של המפלגה החדשה. כמה לא הייתי רוצה במנהיגות, כותב המחבר, וממשיך לפרוס את לבטיו, ואולי אף מצוקתו. אחי מאיר הביישן, הרודף שלום, הנחבא אל הכלים, שאידיאל החיים שלו חיים משפחתיים שקטים, ובחיי ספר. אבל הגורל רצה אחרת, אל אלוהי ישראל, אל הצבאות, עזרני. נדמה שיחסו של אחי מאיר למנהיגות אמביוולנטי יותר, מאשר הוא מוכן להודות. הוא חוזר וחוטב ביומנו על טענות של דוברי תנועת העבודה, כי הוא ולא ז'בוטינסקי מנהיג את התנועה הרוויזיוניסטית, בכוח או בפועל, של היום או של מחר. לשמה אני כותב זאת תוהה, עכשיו הוא מזכיר את המסר הזה שוב, הוא מוסיף, לכשאני לעצמי, כל המנהיגות הזו היא לי לתורך. ללמוד רוצה אני, עד כמה שעיניי החלשות תרשנה לי, כמה אוהב אני חדר עבודה, כמה שונא לי אולם פומבי, אבל זיקתי העמוקה לציונות, השכלתי ההומניסטית, וכל מה שראיתי בסוריה ובארץ ישראל, הפכוני למנהיג. עצבנותו של אחי מאיר גוברת לקראת יום השחרור, והמתח ניכר ביומן. הנה היום הנחשף של צאתו לחופשי הגיע.
חולפים מספר חודשים עד שאחימאיר חוזר לפעילות פוליטית, וגם זו הייתה קצרת מועד. הוא ביקר בפולין, מעוז התנועה הרוויזיוניסטית, והתקבל שם על ידי חבריה בהתרגשות ובהערצה. בוועידה הרביעית של ביתר פולין, שנערכה בוורשה ביוני 1936, השמיע את דבריו באופן בלתי אמצעי בפני מאות צעירים, מסורים ונרגשים. אלה שמעו בדברי הברכה שלו מסר קשה על תפקידה של ביתר. בזמננו האכזרי קבע, החשוב ביותר הוא ללמוד לסנוע, תוך כדי רחמנות על העם, את המשתחווים למולך האדום ואת הבוגדים. הדברים ידדו את ההתנגדות העזה לתנועת העבודה של מי שחצה לפני כמעט עשור את הקווים ממנה לשורות הימין, ואולי עוד יותר את המרירות על השנתיים הקשות והמיותרות שבהן שהה בכלא. ז'בוטינסקי יצא מיד נגד דבריו אלה באופן מפורש ונוקב, אם כי גם הקפיד לתפוח על שכמו ולומר, הלוואי וירבו כמותך. ניתן לראות בנאומו של אחימאיר בהמשך הוועידה כהרצאה הפרוגרמטית האחרונה שנשא כמנהיג פוליטי. דבריו התגלו כחשבון נוקב עם תנועתו. הוא טען כי ההזדמנות ההיסטורית שנקרתה בדרכו של הימין סביב המשפטים שנערכו לאחר רצח ארלוזורוב הוחמצה. אמנם משפט סטמסקי הסתמן בלשונו כנקודת מפנה במלחמה למען רומנטיות התנועה ותיאורה. לנוכח האשמות השווא התברר אז כי תנועתנו עצומה מאוד וכי הצלחנו להקות שורשים בציבוריות היהודית. אולם לא זה מה שהרה, ולכן עבד לנו הסיכוי. המשפט הבא, משפטו שלו ושל כמה מחבריו לברית הבריונים, אותה תנועה של דבריו נועדה להביא את הרוויזיוניזם להמראה ולקרב המכריע, היה מקור לאכזבה. התנועה הרוויזיוניסטית לא הקדישה למשפט הזה את תשומת הלב הנדרשת ולא השכילה למנף אותו. אחימאיר דיבר על הסחת הדעת מערכי תנועת השחרור הלאומי, כי זר עדיין רעיון הבריונות לתנועתנו. ייתכן שמפאת כבודו של ז'בוטינסקי לא הסביר במפורש את מה שהרבה לכתוב ביומנו, שבחירת ז'בוטינסקי לנסות ולהביא לפיוס פנימי בתנועה הציונית, היא שקטעה את התנופה הבריונית והתתה את הרוויזיוניזם אל מנטליות מינימליסטית. אבל הוא כותב, הוא אומר בנאום הזה, אילו משפט הבריונים היה מתפתח כדבעי, לא היה מגיע תקופת המינימליזמוס, ולא היינו מתביישים בהשתייכותנו לעם ישראל. בנאום הזה שהוכתר תחת הסיסמה הגיבורים ולא קדושים, אחימאיר קבע, כדי שנוכל לחפר על החטא שחטאנו לגבי כבוד עמנו, על התנועה ללמוד ממלחמות השחרור של אומות העולם, על חיוניות ההקרבה העצמית. המסרים אלה ידדו את השיח הבריוני מהפולמוס של דובריהם עם ז'בוטינסקי בשנות ה-30 הראשונות, אולם כעת, ב-1936, היה משהו מר בביקורת שאחימאיר הטיח בתנועתו. לצד הניתוח הרעיוני והפוליטי, נימת הדברים ביטאה אכזבה ותסכול אישי. בכנות האופיינית לו, אחימאיר שרבב לתוך נאומו את ההודעה כי, אני מצטט, לאחר המאורעות שעברו עליי בשנים האחרונות, אני רצוץ ברוחי ובגופי. ואכן היה זה האקורד האחרון בשלב שבו היה נדמה שאחימאיר עשוי לצמוח לעמדת מנהיגות. לאחר המסע הזה, בפולין, אחימאיר התכנס לבנות את חייו החדשים, את משפחתו, את נפשו השחוקה. מתנופת פעילותו הציבורית נותנו רק מאמריו הפובליציסטיים, ופה ושם הרצאות שנשא. רצח ארלוזורוב והמשפטים שנלוו לו, היטו את דרכו של אחימאיר, ובמידת מה גם את דרכה של התנועה הרוויזיוניסטית, מהמסלול אליו נדמה היה שהם נעים בשנים שקדמו להם. מי שיאמצו שנים ספורות לאחר מכן את המטרות ויאחזו באמצעים שנוסחו מאיר ושותפיו, יהיו בני הדור הצעיר בביתר, אשר התחנכו וצמחו באקלים הרעיוני החדש שעיצבו רעיונותיו. אך אם מאיר קרא להקרבה והציב עם שותפיו המקסימליסטים את בית הסוהר כסדן שעליו תחושה לציונות כתנועת שחרור לאומי. אולם לא לכל אדם ולא בכל עת, מאסר ממושך הופך לנדבך לחישול עצמיות תנועתי. היומן המרתק, העשיר, האינטימי, הכן, שהתכנסנו הערב להשיק את פרסומו המקצועי והמרשים, חושף בראש ובראשונה את הדמות העזה והמורכבת של מחברו. אחימאיר נכנס לכלא עם פוטנציאל מנהיגותי רב, אך התגלה במהלך מאסרו פחות כמנהיג נחוש, ויותר כאינטלקטואל רחב אופקים ועדין נפש. יש מי שיראה בכך החמצה.
יש מי שימצא בסיפור הזה את כוחה של הנפש האנושית לנתב אדם לצעוד בדרך שנועדה לו. תודה רבה. אנחנו לקראת סיום. תודה רבה לפרופסור אמיר גולדשטיין על הרצאה מרתקת. אין לי מילים, פשוט תענוג צרוף. לפני שאני אקריא לסיום קטעים של תיאורי טבע וחופש ושחרור, בחרתי בקטע המצביע על החמלה המצויה באישיותו של הצג. הקטע מתייחס לשביתת הרעב, הקטע מתייחס לשביתת הרעב של האסירים הקומוניסטים, שכידוע לכם הם בשני צידי המתרס. הבוקר כבר לא יצא אף קומוניסט לחקורה, הוא מדבר על שביתת רעב, בעקבות שביתת רעב. הבוקר כבר לא יצא אף קומוניסט לחקורה. אתמול בשעת התפילה הצצתי לחדרם. הם שכבו על הרצפה, איש איש על משכבו, מכוסים מפני החום רק בסדינים. ונדמה היה חדרם לחדר מתים, בו מוטלות כ-10 גופות זו על יד זו. כאן, בסוהר, איש אינו מתעניין בגורלם, מחוץ לשניים. האחד הוא סטיל, הוזכר כבר כמה פעמים מנהל בית הכלא, שהיום יום א' ביקרם פעמיים בלוויית הרופא והחובש, והשני, המתעניין, זהו אני. אני עובר לתיאורי טבע וחופש. החצר שהמלכוש ניקה אותה, דרך אגב, ירד לנו היום גשם, הומה מאסירים. משל לנחיל דבורים שבפעם הראשונה לאחר החורף התפרץ מהכברת עם ראשית האביב. היה בוקר של ראשית האביב והאביב אביב. אפילו בארץ ישראל, ולא סתם בארץ ישראל, אלא אפילו בסוהר המרכזי של ארץ ישראל, על קרקעת ראשים שבחצר הפנימית של הסוהר, שלא תדשה דשא. לא רק האביב הארץ ישראלי, אלא אפילו אביב ממש, אביב אירופאי שקדם לו חורף קשה יותר. אפילו אביב של ארץ הצפון יעלה חרס ברצותו לגדל אסבים על קרקע זו. לכן, אם אסבים לא יצליחו לגדול בחצר הסוהר, הרי הסלע שחלקו הקטן מהווה את קרקע איתה של חצר זו, רוחץ כולו על החצץ הזרוע, זעיר פה או זעיר שם, במאה המלכוש שירד בחריצות ובחיפזון. דרך אגב, הוא מתאר בעצם לא את החצר שאנחנו רואים, כי זו חצר שהבריטים ביטנו, אלא את החצר שקדמה. קטע נוסף. אתמול טסה לצפון להקה של ציפורים. בכל מקום שבו התחיל להיות מאופן, התחיל האביב. ולכשתגענה לסוף מאופן, באיזה מקום באירופה, יתחיל שם האביב. האסירים בחצר הרימו את ראשיהם, ורעש הציפורים מלמעלה התערב עם רעש האסירים מלמטה. הציפורים טסו חופשיות, והאדם האסור עמד על מקומו. עכשיו, נושא השחרור הוא אחד, פרופסור גולדשטיין הזכיר כמה מוטיבים, זה מוטיב שזור לאורך כל היומן, ואני רוצה לתת שני קטעים מעניינים בהקשר הזה. מיסטר רייס, שהוא היה מפקד המודיעין הבריטי ופעל להאשמת נאשמי רצח ארלוזורוב, מיסטר רייס רוצה להוסיף עוד קצת קוצים לכתר האיסורים שלי. זה היה ממש לקראת סוף השחרור. ולעומת זאת, אני לא אצא מהסוהר רצוץ כאוסקר ויילד כטאסו, משורר איטלקי בן המאה ה-16. לא, עליי לצאת מהסוהר כדוסטויבסקי, שהתמודד דרך האמונה הדתית במאסר. שחרור. אילו הייתי מאמין באבלי שווא, הייתי רואה סימן רע בזה שאת המפטיר חטף ממני אחד שהיה לו יורצייט. יומיים אחרונים, אני תקוף קדחת רוחנית. כל היום בלבלו לי את הראש, יתר האסירים הסגורים איתי בתא. עכשיו, בעזרת השם, הם יצאו החצרה. כל היום, היום אני מתעלך מהדלת לחלון, לאורך הפרוסדור, בין המיטות, מתעייף, פורס את יריית הטיימס ומביט ולא קורא. עכשיו יודע אני שמחר אני יוצא. בחקורת אחר הצהריים קרא לי סטיל בתנועת ידו, ודרך אגב העיר, תבוא עוד פעם לכאן? אבא עונה לו, אם יאשימו אותי ברצח המלך אלכסנדר היוגוסלבי. סטיל, אני יודע הרבה, אבל הדיוטי. אני לא יודע אם כולכם מבינים את התשובה של סטיל, אבל בעצם הוא רומז שהוא מבין שאבא לא חף מפשע, אולי זה מה שאני אומר, אבל זה תחושתי שזה מה שהוא התכוון. תודה.
תודה, יורם, על כל הקטעים הערב. זהו, ורגע לפני סיום, נבקש להודות לכל השותפים להצלחת הערב הזה. לאריה מועלם וצוות אגף משפחות הנצחה ומורשת, לאופר בורד ולמטה יחידת המורשת במוזיאונים, לאלעד, יוסי וחנה ממכון ז'בוטינסקי, לבית אבא וכמובן ליורם, אהוד, יעל, תחלת, עדווה ונוי, עמיתים שלי מצוות מוזיאון אסירי המחתרות, על ארגון של הערב הזה. לשירת התקווה, אנחנו נעמוד. Thank you.